רמת חובב, את הנסיעה למקום הזה שמעבב לכולנו בראש כשם נרדף לאסון אקולוגי, שמרנו לסוף המסע. במקום הזה מפרקים את החומרים הכי רעילים שאתם יכולים להעלות על הדעת, אולי חוץ מחומרים רדיואקטיביים. עד כאן החדשות הטובות. החדשות הפחות טובות הן שרק 30% מהפסולת המסוכנת של ישראל מגיעה לרמת חובב. שאר הפסולת הולכת למקומות אחרים, טובים יותר או פחות, בדרך כלל הרבה פחות. כך למשל, 70,000 טונות של פסולת רעילה ומסוכנת שאנחנו מייצרים בבתים שלנו מדי שנה בשנה. בבית יש לנו 20 סוגים שונים של פסולת שמוגדרת כרעילה, אומנם בכמויות קטנות, אבל פסולת רעילה. אבל הרבה קטנות, אבל הרבה זה קטנות המון זה יחד. נכון מאוד. למשל, עשינו מה שנקרא הדברה, ריססנו, ונשארים השאריות של חומרי ההדברה, אלה פסולת רעילה. צריך להבין דבר אחד, אין הבדל בין השייר שנמצא בתוך K300 או כל תרסיס הדברה אחר, לבין למשל פסולת שאני מקבל מחברת מכתשים כאן שמייצרת חומרי הדברה. ההבדל הוא בכמויות. עכשיו זה לא רק חומרי הדברה, אז בוא נלך לעולם אחר, תרופות. כל אחד מאיתנו, בעיקר אם יש לנו ילדים קטנים בבית, אוגרים תרופות. ולאחר החורף או לפני פסח שמנקים את הבית, יש מה שנקרא פאק תוקף. וכמויות עצומות של תרופות או שאריות תרופות מושלכות לפסולת הביתית. ואז מה קורה? ואז ברור שלאט לאט הם, בגלל גשם שיורד וגם מהסביבה עצמה, הם מתפרקות והם הרעלים שבתוכם, שזה או חומרים אורגניים או מתכות כבדות, דולפים לתת הקרקע, וכמובן לאט לאט יזהמו את מי התהום. מה עושים? בכל מקום במערב אירופה, בעיקר בוא ניקח את שוויץ לצורך העניין, אפילו את אנגליה, מגדירים מה זה הפסולת הביתית. כמו שאמרנו כאן כרגע, זה יכול להיות בטריות, תרופות, וכן הלאה, יש 20 ברשימה. המועצה המקומית, העירייה, דואגת שהתושבים יפרידו את הפסולת. הפסולת הזאת נאספת בנפרד ועוברת לטיפול במפעלים כמו שלנו. דרך אגב, מדברים על סדר גודל של 5-10 קילו לבן אדם בשנה. מה קורה פה? איך ייתכן שאת מה שדוקטור איתן זילביגר מספר פה עכשיו, איש לא מספר לכם בשום מקום אחר, ובעיקר, איך ייתכן שהגורמים המוסמכים אינם פועלים כדי לתקן את התקלות החמורות בהתנהלות מול החומרים הקטלניים האלה, שמסכנים את בריאותנו, את בריאות הדורות הבאים אחרינו.